אמר שהוא שולח לי את המזוודה שלנו עם התא הסודי, והוא אמר לי מה הקוד החדש. כנראה החביא אותה לפני שתפסו אותו. אני צריך להחביא את המזוודה. שנכנסת פה ולקח אותה. חברה זו מישהי שלא משחקת איתך כל היום. נמאס לי מהדברים האלה כבר, זה משהו אמיתי. ביחד, מה קורה? זה לא שלא סיפרתי, שיקרתי בפנים שנשארתי לדעת אם יש ביניכם משהו. דריה? לא, זו דניאלה. אני לא שומע טוב. יש פה מלא רעשים, חכי רגע. אני מתגעגע אליך בטירוף. את יכולה להיפגש עוד רבע שעה? לסי זו מכונית על שלט רחוק שיש לי מגיל 10. אני לפני שנתיים בחוג אלקטרוניקה, אני הפכתי את לסי לפרויקט ציום שלי, והצלחתי להגדיל לה פי כמה את הטווחים. אז תביאים אחר למכשיר מדידה לבדוק את החומר. אנחנו חייבים שהסיני יראה שזה מגיע ליותר מ-90%. כדאי שניקח קצת הפסקה. אמא אוהבת אותי, והוא לא מסוגל לקבל את זה. פסיק לדבר על זה, זה לא נכון. אם אני לא חוזר תוך 10 דקות, הודיע לכולם. איזה יציאות אני. מה את עושה פה, דניאלה? אני פה כי קבעת איתי. לא, אני קבעתי עם... רגע, זאת את היית בקשר? כן. חשבתי שאני מדבר עם... כן, גם אני חשבתי שאני מדברת עם מישהו אחר לפני כמה ימים בטוסטר ובחדר הסודי. למה עשית את זה? עשיתי מה? העמדת פנים מולי? שיקרת לי? מה זה המשחק הזה שאתה משחק? דניאלה, אני לא יודע מה בדיוק חשבת ולמה, אבל... למה? אולי כי היו כל מיני דברים שאמרת לי? מה אמרתי לך? סיפרתי לך על שאולי ואתה אמרת לי שאתה רוצה משהו אמיתי. הסתכלת לי בעיניים שאמרת את זה. כן, אבל אני רק סיפרתי לך, אני לא התכוונתי שאנחנו... רצית לבוא איתי למשתלה. הסתכלת עליי במסיבה של אריק. לימדת אותי להגיד אני אוהב אותך במורס. כל הרמזים האלה, כל הדברים שנאמרו בין השורות, את הכל אני זוכרת. זה הכל נשאר איתי. אם כל הזמן הזה רצית את דריה, אז למה עשית את זה? אני הייתי פשוט נחמד אלייך. זה הכל. את מקסימה, את באמת מקסימה, אבל... אבל דריה. אני חשבתי שאנחנו ידידים טובים, שמדברים ביחד וצוחקים. אני צריכה ללכת. דניאלה, אני מצטער אם פגעתי בך. רוצה שידאגו לי, ביי. איפה החבר'ה שלך? ויודעת על מה אתה מדבר? לא יפה, שקרים הלבו, תנסי לעוד. היי, תקשיב, אני רואה את הרכב של השני נכנס לאשמורת. הוא כנראה חזר עם המכשיר של הניסוי כי הוא נוסע בשעריים הוואן. תביא לי את עידו רגע. הנה, לבד. מה? איפה כולם? פצלנו. אין לי מושג איפה תום, ועידו הייתי בתוך בית ספר. ברחתי מברקו, אבל אולי הוא נתקע שם. לא חזר לפה בינתיים. איפה אתה? בנקודת מפגש שלנו, בחורשה. טוב, אוקיי. אני אנסה לאתר אותו, בינתיים זה עליך. אין לנו הרבה זמן. צריך להבין מה זה הניסוי הזה שהם מדברים עליו. הם אמורים לעבור ממש לידך עוד דקה. זאת רק אני. מה זה, איפה היית? כמה זמן לוקח לך לפחולצה? את בסדר, מה זה האוטו הזה? הייתי בדרך הביתה, ואז השומר השלישי הזה מהמלון קלט אותי. תפס אותך? כן.
אבל אני הספקתי לגנוב את המכונית ברגע שהוא יצא החוצה לדבר בטלפון. מזל שעשיתי שיעורי נהיגה בקיץ. וואו, דניאלה, תותחי. כן, בטח לא הבין מאיפה נפלת עליו השומר הזה. חכו רגע. ותראו מה מצאתי. המזוודה. שיט, היא ריקה לגמרי. לא בטוח שלגמרי. לולה אמרה שיש פה איזה תא סודי שרק היא יודעת לפתוח, אנחנו חייבות לדבר איתה. טוב, שנייה. צריך קודם להסיר את הרכב הזה, הם יכולים לקלוט אותו מהכביש ולבוא ישר אלינו. בסדר, מה הבעיה? אני אעשה את זה. ממש לא את. סליחה, למה? לא ממש רציני, חוץ מהעובדה ש... כן, לא עשית שיעור נהיגה אחת בחיים שלך. זה מסוכן, אמה. בסדר, מה אתן דואגות? מישהו לימד אותי. גם מי יתפוס אותי? המשטרה שאין פה. תקשיבי, זה ממש מטורף מה שעשית. שטויות. ממש לא שטויות. היית אדירה. להיכנס? כן, אבל יש משהו יותר חשוב עכשיו. ברקו והשני עושים איזה ניסוי בפנים עם החומר שהם עשו. דיברתי עם אלון, הוא רוצה שננסה להבין מה הם עושים בדיוק. אין לי מושג איך נעשה את זה. יש משהו שבטוח יש במקום כזה ישן ורקוב. כמו מה? כמו זה. הם רחוקים מדי, בכלל לא נשמע אותם. לא, אנחנו לא, אבל... אבל אולי אלון כן. אם נצליח להכניס את הליד פנימה עם איזה מקל או משהו ונשאיר את הקו פתוח. היה מעולה. רק צריך להגדיל את החור עכשיו. אני רוצה לבדוק את זה, תמשיך פה. והוא מוחבא בצד ימין של המזוודה. אני לא רואה כלום. את לא אמורה לראות. פשוט תעבירי יד על הפסים עד שתרגישי פס אחד כפול. זה הכפתור, פשוט תחצי עליו. יש! נפתח? נפתח. מה זה? מה יש שם? מין מבחנה עם זה נוזל ירוק מוזר. יש לזה ריח? לא. טוב, אני איתם את זה רגע. נראה לך? את יודעת מה זה? חבל שאלון לא כאן כדי לבדוק את זה. נשמע כמו משימה ללאסי. יש. אלון, אנחנו מוכנים. אוקיי, תכניסו אותו. תהיו בשקט שם, הם שומעים הכל. דממת אלחוט, מעכשיו. עכשיו שים את החומר בזהירות. זהירות. עכשיו מחכים.
חייב להיות לפחות 80% טהור. אני לא מאמין, תראה מה זה. 93, 94. 95. 96, עשיתי להשתגע, אין יותר טוב מזה. שיחק אותה הילד הגאון הזה. זה בכלל בלי לדעת מה הוא עושה. מרשים מאוד. כן, ממש גאון. בוא נזוז. אל תשאיר פה שום סימן. למה אתה אומר לי את זה? למה? כי אתה בלגניסט, זה למה. מספיק סיבך אותנו כבר עד עכשיו. אני הבעיה? מה עם ישין שאיבד את הילדה והמכונית? עזוב, הוא מקרה אבוד. שמעתם? כן, שמענו. כן. מי זאת הילדה הזאת? מי זה הסיני הזה? מה זה? אני לא יודע, אבל הם זזים. אנחנו בורחים מפה עכשיו. טוב, תשמרו על עצמכם. אל תדאג. תגיד, אתה לא צריך ללכת לפגוש את לסי? לא, יש לי עוד מלא זמן. כן, אבל תמיד טוב להקדים. ביי. ביי. אתה יודע מה ממש מצוין? יש משהו מצוין? ברור. זה שאנחנו עוד יכולים לסדר את הכל. עכשיו יביאו לך את המבחנות מהמזוודה הזאת, ואני בטוחה שמשם כבר יהיה לך הרבה יותר קל להבין מה קורה. אם זה לא מאוחר מדי. זה אף פעם לא מאוחר מדי להציל את העולם. שירה, רציתי להגיד לך משהו. אני... כן? דבר. לא משנה. בואי נלך להציל את העולם. יאללה. תדפי אותה טוב טוב. לא תדאגי. הייתי מלכת החבילה עוברת ביסודי. יש לי ניסיון בזה. למה עכשיו? היי, רמה. שתנו לסי, מה קורה, זוזי? נראה לי היא מתה. מה מתה עכשיו? תביא לי רגע. כמו כבר. איבד. אני רוצה להביא אותה. לא, אתה תספיקי בחיים. לא! זה יום המזל שלנו. תחי בזהירות, נו. חכים יום המזל שלנו, זה עוד יכול להיות מורסק מבפנים. באמת טובה. טוב, מה עושים עכשיו? הרכב היחידי שיכל לצאת פה מהשמורת זה לחטות הלוס. לא היחידי. יש את הרכב הזה שלהם, זה שיוצא ונכנס כל הזמן. נכון. השאלה היא איך נמצא אותו, כי הוא בטח כל הזמן עם הברקויים האלה. מזל שיש לנו עיניים מלמעלה. תפנו ימינה. זהו, הוא שם, אתן רואות? יש. רגע, הוא לא קרוב? לא, לא, אזור נקי, בדקתי את כל המצלמות. סבבה, תודה. בואו. איך אתן מתכוונות לצאת משם? את לא בדיוק נראית כמו ברקו. לדבר הזה אף אחד לא יזהה אותי, אל תדאג. ענת חליפה, אני לא רוצה שתסי לבד. דריה, המבחינה הזאת חייבת להגיע לאלון, וזה דבר שאתה עושה עכשיו. את בטוח בסדר עם הנהיגה? ברור, אני אמרתי לכם. לימדו אותי קצת. עכשיו, בואו תראו איך מתניעים בלי מפתח. שנייה. את צריכה עזרה? לא, נו, תנו לי שנייה. איך הוא עשה את זה? מי? הופה! קצת אמונה. תיזהרי, אוקיי? לא בעיה. סך הכל, לצאת מהעיירה שבסגר, לעבוד על המשטרה, ולנצח את הרעים. עידו! לא פה.
למה הוא עוד לא חזר? מישהו רואה אתכם בבית ספר? אני לא יודע. מקווה שלא קרה לו משהו. הוא הלך למועדון להביא את התוכניות ואז התפצלנו. אני צריך לשאול אותו טלפון. אבל אז איך היינו שומעים מה הם עושים בניסוי? מה זה? התיק שלי פתוח. אתה חשרת אותו ככה. אין מצב, מישהו היה פה. חסר משהו? מפתחות של הטוסטר. מה? מי ייקח משהו כזה? אין פה אף אחד. רגע, אני בא איתך. פליז, אל תעצור אותי עכשיו. פליז, אל תעצור אותי עכשיו. יש. אני חושב שאני חומגיות. מה זה? עידו? מה אתה עושה באמצע הכביש? מה עשו לך? לא יודע. בוא, לאט. אני לא יודע מה קרה, אני רק זוכר שהלכתי להביא את התוכניות של השיפוצים מהמחבור במועדון, ואז חזרתי לג'וקי והוא כבר לא היה שם. אז התחלתי לחפש אותו ו... זהו, הדבר הבא שאני זוכר זה שהתעוררתי פה. ברקובה השני, הם היחידים שהיו שם. נראה. ותחרדימו אותך איכשהו, הם היחידים שמסוגלים לזרוק לך מישהו באמצע הדרך. ניסו להיפטר ממני. לא יעזור להם. מה את עושה פה בכלל? איך הצלחת לצאת? אני מבטיחה שאני אספר לך, אבל קודם תגיד לי איך אתה מרגיש. נראה לי שאני יותר טוב. לא יודע כמה זמן ישבתי פה, אבל אני בסדר עכשיו. יופי, שמחה. רגע, תראי לי רגע, אני רוצה אותי מפצעת איכשהו. עדיף לעוף מפה לפני שמישהו יגיע. אתה חייב לראות רופא, אני בדיוק בדרך לאן שושנים, אני אקח אותך. לא, זה בסדר. מה לא? אני בדרך לשם, זה אידיוטי שלא תיבדק. אני מסתדר לבד ברגל, אנחנו מטר מהשמורת. מה לבד? אתה אפילו לא יודע אם נפצעת. אתה חייב עזרה, עידו, בוא. אני לא צריך עזרה, בטח שלא ממך. אתה מעדיף ללכת לבד מאשר לנסוע איתי ברכב? מה קורה? אתה יודע טוב מאוד מה קורה. חשבתי שעברנו את זה. כנראה שלא. רגע, עידו, קרה משהו חדש? דבר איתי. ראיתי אתכם. נשקים בחניון. אז בגלל זה נפרדת ממני? לא סיבה מספיק טובה לדעתך. עידו, אני ממש לא... למה? זה בסדר. תעשי מה שאת רוצה. למה לא אמרת כלום עד עכשיו? מתי? במלון, היה לנו דברים קצת יותר חשובים להתעסק בהם. צדק, אנחנו לא צריכים לדבר על זה כאן. בבקשה, בואי איתי לאן שושנים, אני... אמא, אני לא הולך לשם. עד שהשגתי את התוכניות של השיפוצים, אין מצב שאני עוזב את זה. אני אגיע לאן שושנים, ישר ישלחו אותי לבידוד ויתחילו בדיקות וכל זה. אז מה אתה רוצה לעשות? לחזור לתום, ולחבר שלך. הוא לא חבר שלי, עידו. די, אמא. אז אתה יודע מה? תן לי להכניס אותך פנימה, ואחר כך אני אסע עליהן שושנים. בסדר? אתה לא יכול ללכת את כל הדרך הזאת לבד, אתה חלש. בסדר. אתה לא. חוץ מזה, גם הם יכולים לעלות עליך. זו דרך ארוכה מדי כדי ללכת ככה חשוף. עידו, בבקשה, אתה לא צריך אפילו לדבר איתי, בסדר? אני רק אוריד אותך שם ואני אסע. בסדר. עדיף שתיכנס לבגז, שאין לי אותך איפה. יותר טוב. אני בודק במטבח ובמחסן, אתה רואה משהו חשוב, ישר תקרא לבת. מצאת משהו? לא, אין אף אחד, בחרו כנראה. גנבו משהו? מריצה. מה? מה זאת אומרת? מישהו גנב לנו את המריצה שהייתה במחסן. אני גנב מריצה.
זה מזל שאני יכולה להסתובב עם הרכב הזה איפה שאני רוצה, אה? אני אבוא לראות שאתה בסדר, כי אני אחזור, אם זה בסדר מבחינתך. בסדר, את לא צריכה. עידו. אני מצטערת. תשמרי על עצמך.